בעזרת השם יתברך נראה כמה עניינים בפרשה. פרשה זו עמוקה וסתומה, והרבה הרבה יש מה לעיין ולהבין בה. פרשת המרגלים. וידבר השם אל משה לאמור, שלח לך אנשים ויתו את ארץ כנען אשר נתן לבני ישראל, איש אחד איש אחד למטה אבותיו תשלחו, כל נשיא בהם. וכאן התורה אומרת, משבחת אותם, וישלח אותם משה ממדבר פרן על פי השם, כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. כולם אנשים ראשי בני ישראל המה, והתורה מפרטת את שמותם, והוא שולח אותם ואומר להם גם מה משה רבנו מוסר להם, סדרה של שאלות, מה הם צריכים לבדוק, מה הם צריכים לעשות, לטור את ארץ כנען. ויאמר עליהם, עלו זה בנגב, בעליתם את ההר, ותסתכלו ותראו מה הארץ, השמנה היא עם רזה, יש בה עץ עם עין, וכו' וכו'. כבר אמרנו, פרשה זו עמוקה וסתומה, מהרבה סיבות. דבר ראשון, שצריכים באמת כל אחד לשאול את עצמו, איך אנשים כאלה שהתורה מגדירה אותם כולם אנשים ראשי בני ישראל הם, שהם לא אנשים פשוטים, אנשי רחוב, ארחי פרחי, אלא באמת אנשי, ראשי שבטי ישראל, אנשים גדולים, ראשי בני ישראל הם, איך מגיעים למצב כזה שמוציאים דיבת הארץ, שגורמים כאלה צרות? חפץ חיים זצ"ל באיזה מקום כותב שעד היום אנחנו סובלים מהלשון הרע שלהם, שאם לא היה כך, אם לא היו מוצאים דיבת הארץ והיו נכנסים תוך שלושה ימים לארץ ישראל, וכבר משה רבנו היה מגיע לארץ והיה בונה בית המקדש, וכבר היינו מגיעים לעולם התיקון וכבר היה מתוקן, אבל קרה מה שקרה ונדחה הדבר, וארבעים שנה במדבר, ובינתיים משה רבנו עליו ושלום נסתלק לעולם הבא, והכל נדחה והכל מקולקל עד שבקרוב כבר יהיה תיקון שלם. על כל פנים, תראה מה זה קרה, ולא אנשים רגילים, לא אנשים פשוטים, אנשים שהם באמת היו, כמו שהפסוק מעיד, כולם אנשים, כולם ראשי בני ישראל, מה? אז איך מוצאים דיבת הארץ? על מה ולמה? שאלה עמוקה וקשה. רבנו השלה עליו השלום בביאורו לתורה כאן מעריך מאוד מאוד להבין איך קורה דבר כזה. אבל תמיד אנחנו חוזרים על הדברים הנוראים. אוי, אוי, אוי. מה שמלמד אותנו במסילת ישרים בפרק י"א על פי דברי הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר, יש כמה וכמה דברים שהם בעוכריו של האדם. הקנאה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. קודם כל צריכים להבין איזה עולם מדובר. אז מובא שם במדרש שמואל, בפירושו למסכת אבות, מביא בשם רבנו הריטב"א, לפי מה שאני זוכר, מן העולם, עולם הזה ועולם הבא. גם עולם הזה אין לו, אחד שהוא מקנה כל הזמן, רואה אצל אחרים מה יש, תמיד נדמה לו שהוא מקופח, תמיד חסר לו, ולמה לשני יש ולמה לי אין. ויותר מזה, אמרו בעלי המוסר, שהנקודה בקנאה שנדמה לו שלקחו לו את מה שמגיע לו, זה למעשה היה צריך להיות שלי ורק לי. אז מה זה עושה אצל השני? זה טעות בכתובת, אתה מבין? מהשמיים מישהו טעה ונתן את זה לשני ולא לי. בוער לו כאש בעצמות, אין חייו חיים. ואמרנו פעם הגדרה נוראה בשם הפלא יועץ, אומר המקנה הוא בגדר מצטמק ורע לו. אתה מבין? יכול להיות שיש לו כל טוב סלע, לא חסר לו מאומה, אבל מצטמק ורע לו, תמיד לא טוב לו ותמיד חסר לו, ולמה יש לשני ומה יש לזה ומה יש להוא, מפריע לו נורא. מוציא אותו מהעולם הזה, מהעולם הבא. קנאה, תאווה, כבוד. אומר מסעד שרים, תאווה היא מתחלקת לשני עניינים. מה? אומר בפרק י"א, עיקר התאווה פונה לשני ראשים, שני עיקרים יש בזה. אחד, תאוות הממון, והשני, כבוד. אלה שני הדברים שבעוכריו של אדם, תאוות הכבוד ותאוות הממון. הוא מביא דוגמה, שניהם כאחד רעים מאוד וגורמים לאדם רעות רבות. חמדת ממון
אוסרת אותו, קושרת אותו במאסר עולם, במאסר העולם הזה כל כולו משעובד לעולם הזה, נותנת עבותות העמל, את האזיקים של העמל והעסק על זרועותיו, וכמו שאמר שלמה, אוהב כסף לא יסבע כסף. יש לו אלפים ורבבות מיליונים. נו, תמיד עוד ועוד ואותו. מה תיקח איתך? מה זה? מסירה אותו מהעבודה, עבודת השם, וכמה תפילות נאבדות, פעמים אין לו זמן להתפלל, ואומר במקום צער לא גזרו רבנן, אני פטור, אתה מבין? צער בעל החיים דאורייתא, מה החמור שלי יותר טוב ממני? אני יותר טוב מהחמור, אתה מבין? אז פטור. או אפילו מתפלל, אבל ראשו בא לימו, או ראשו לא בעסקים, או ראשו לא בממונות. נאבד, כמה מצוות נשכחות מפני רוב העסק והגיעת הסחורה. וכל שכן תלמוד תורה, המצווה הזו בכלל נפסדת. לכן צריך להשתדל בדבר הזה. זה תאוות הממון, חמדת הממון. אומר המסתשרים, יתרה ממנה, יותר קשה ויותר חמור, חמדת הכבוד. כשאדם רוצה כבוד, שיכבדו אותו עם הכבוד שלו והגסות והגאווה. ואפשר היה שהאדם יכבוש יצרו על הממון. יש באפשרות האדם את זה באמת לנצח, שיעקור ממנו את אהבת הממון. אבל הכבוד דוחק. העניין הזה של חמדת הכבוד נורא נוראות. אי אפשר לו לסבול, הוא לא מסוגל, לא אין בכוחו, לסבול ולראות את עצמו פחות מחבריו. איך זה? אחד כמוני שיהיה פחות מאחרים, הם לא מגיעים למצבי, לא מגיעים לקרסולי ולקרסולי קרסולי, והם נכבדים והם מכובדים ואני לא, זה לא ייתכן. ועל דבר זה נכשלו רבים ונבדו. אומר, לא מדברים פה באנשים זוטרים, אנשים קלי הדעת, לא, אנשים נכבדים, נכשלו רבים ונבדו. הנה, ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט, שהגמר אומרת עליו שחכמי ישראל היו לפניו כעשבי השדה, לא מדברים פה על אחד פושע. ירובעם בן נבט, ולא נטרד מהעולם הבא, אלא בעבור כבוד, מידת הכבוד. למה? כך אמרה הגמרא בסנהדרין, תפסו הקדוש ברוך הוא לירובעם בן נבט בבגדו. זה מין מושג שאנחנו לא מבינים את זה בכלל. תופס אותו כמר שהוא לוחץ אותו, דורש ממנו, תובע ממנו. אמר לו, חזור בך. נכון, עשית מה שעשית. ירובעם חטא והחטיא, העביר 10 שבטים לעבודה זרה. נורא נוראות, מחטיא את הרבים, זה חמור מאוד מאוד. אף על פי כן, חזור בך. אפשר עוד לתקן, אפשר עוד לעשות בתשובה גם על הדבר הזה. ומה יהיה? אם אתה תחזור בך מהקלקול הזה, אני ואתה ובן ישי, דוד המלך, נטייל בגן עדן. אמרנו הרבה פעמים, לשון טיול בגן עדן פירושו, המדרגה הרוחנית העליונה הנשגבה של להשתעשע וליהנות מהבורא יתברך, מזיו שכינתו. זה נקרא לטייל, לטייל בגן עדן. אז אני אומר לך, כך בורא עולם אומר לו, עדיין אתה בר תיקון, לכל יש תיקון, אפילו עשית מה שעשית, חזור בך. חזור בתשובה, הכל יהיה בסדר. אני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. שומע את זה, שהשם יתברך אומר לו. אמר לו, החזיר לו ירובעם בן נבט תשובה, ומי בראש? טוב, אני שומע. אבל מי יהיה ראש וראשון? אמר לו, בן ישי בראש. בן ישי, הוא משיח בן דוד, אתה תהיה משיח בן יוסף, אתה אחריו. אמר לו, הרי ירובעם היה משבט אפרים, משיח בן יוסף. אמר לו, בן ישי בראש. אמר לו, ירובעם, מי אחי לא בעינה? לא! לא רוצה, לא צריך, אני אמשיך בדרך שלי המקולקלת, להחטיא את הרבים, מגיהנום הדלוקה עד היום הזה. לך תדע, המחטיא את הרבים, השם ישמור. והמאמר הזה נורא, קורע את הלב לגזרים. אומר לו, בורא עולם, חזור בך, עשית מה שעשית. עדיין אפשר לתקן, עדיין אפשר לשפר את מה שהיה. ואני מבטיח לך שאני ואתה, נלך, נתנהל בגן עדן עם משיח בן דוד. וכבר אמרנו פה פעם את המאמר הנורא של רב חיים שמולביץ. מה הוא שואל? שואל אותו ירובעם את הקדוש ברוך הוא, מי בראש? מה פירוש מי בראש? מי הראשון לפני מי? אני או דוד? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אמר לו בהתחלה, אמר לו, חזור בך, אני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. אז מה הוא אמר לו? שמי בראש? ירובעם. הוא אומר לו, אני ואתה ואחרי זה בן ישי. אז מה אתה שואל מי בראש? אלא, אמר רב חיים, הוא רצה לשמוע את זה עוד הפעם. מי בראש? אמר לו, ככה? הפסדת. אז דוד יהיה בראש. על כל פנים, הדבר הזה נורא נוראות.
שהיה לו את התמצא הכי גדול להיות באמת מטייל עם בורא עולם, שאנחנו מבינים מה זה בגן עדן, השכר הרוחני העליון הנשגב, הפסיד את זה. כבוד, מה? אני שני? הוא לפניי? לא, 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 לא בעינה. אז מה כן? להיות הלאה חוטא ומחטיא, כי אינו מדלוקה לדורי דורות, זה יותר טוב. כבוד, הוציא אותו מן העולם, עולם הזה, עולם הבא. אומר המסת שרים, ואמרו רבותינו ז"ל, שזה מה שגרם, בזוהר זה כתוב, אל המרגלים, שאלנו פה, כולם אנשים, ראשי שבטי ישראל, הרמב"ן הנחמני אומר, שאת יהושע לא שמו ראשון, ראשון הוא מנוי שם השביעי שמיני, למה? כי אלה שלפניו גדולים ממנו היו. אתה מבין עם יש לנו עסק? יהושע בן נון, שהוא הממשיך, המנהיג, אחרי משה רבנו עליו השלום, הוא לא ראשון, כי יש לפניו, יש גדולים ממנו, אלה שלפניו ברשימה. והם אנשי, כולם אנשים, ראשי בני ישראל הם, ובסוף קרה מה שקרה, הוציאו דיבת הארץ. טוב, מה הרווחתם? לשם מה? מה המטרה שלכם? אמרו רבותינו בספר הזוהר, מביא זה מצד שרים, והמרגלים הוציאו דיבה על הארץ וגרמו מיטה להם. מה הם הרוויחו? מתו מיטה משונה, אכזרית, נורא נוראות, השתרבבה לשונם עד הטבור, תולעים עולים ויורדים, לא נאריך בזה עכשיו, פחד. הם לא מתו מיד, הם מתו בחודש אלול, נורא נוראות, ומתשעה באב עד אלול, חודש שלם, סבל נורא ומיטה אכזרית. גרמו מיטה להם ולכל דורם, כל אותו הדור לא זכו לכנסת ארץ ישראל, מתו במדבר. למה כל זה? מה הרוויחו? מאיזה סיבה? מה הטעם? מיראתם, הם דאגו וחששו ויראו, פן ימעט כבודם בכניסת הארץ. אם אנחנו ניכנס לארץ ישראל, אז ייתכן שאנחנו כבר לא נהיה הראשי השבטים, לא נהיה ראשי בני ישראל, יעשו מישהו אחר, ימנו אחרים, יגידו אתם הייתם במדבר, אז די לכם בסררה שהייתם שם, עכשיו בארץ ישראל נחפש הנהגה חדשה, נחפש עוד ראשי בני ישראל. אז היה להם חשש שמה ואולי דילמה הם יפטרו אותם וימנו אחרים במקומם. יראתם פן ימעט בכבודם בכניסת הארץ, שלא יהיו הם נשיאים לישראל ויעמדו אחרים במקומם. שומע? זה לא היה ודאי. אמרו להם, אנחנו נוציא אתכם, נכניס אחרים? לא. רק אמרו, אולי, שמה, ייתכן שאנחנו נפסיד את המעלה שלנו, שאנחנו ראשי בני ישראל. לא יאומן כי יסופר, מי מדברים פה? אנשים מהרחוב, ארחי פרחי, בריונים. ראשי בני ישראל, כולם אנשים, צדיקים, כך אומר רש"י, כולם היו אנשים, כל אנשים שבמקרא לשון חשיבות, ואותה שעה כשרים היו, ועם כל זה, הספק הזה תרסם להם. שמה, אנחנו עכשיו רק פה נשיאים, אבל בארץ ישראל ימנו מישהו אחר, אז יותר טוב שלא ייכנסו לארץ. אנחנו נדחה את זה, ואנחנו נמשיך להיות נשיאים. מה יצא? מה יצא? מתו במיטה משונה, מיטה אכזרית, וגרמו לכל בית ישראל את הצרות האלה, וכמו שאמרנו עד היום הזה, הפרי של דיבת הארץ עדיין עושה פירות ופרי פירות, עדיין לא נגאלנו. נורא נוראות. אז פה רואים מה זה, כמה זה חמור עניין, כמה קשה העניין הזה של מידות טובות, הוציאו אותה מן הארץ, הכבוד שמוציא את האדם משני עולמות. מה נגיד אנחנו, אזובי הקיר? אם זה ככה, אצל אלה האנשים, ראשי בני ישראל, אותה שעה שהיו כשרים היו, הגיעו למחשבה, שמה אולי יחליפו אותנו, יוציאו אותנו, אז תראה מה שקרה, מה שקרה, כמה צריך ללמוד תורה, וכמה צריך ללמוד מוסר, וכמה צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. זה עניין אחד, שכך אמרו רבותינו בספר הזוהר הקדוש, שלומדים מה זה העניין של מידות. ובהמשך, מה שמשה רבנו שואל אותם, אמרנו שנדבר כמה עניינים בפרשה. אז מה הוא שואל אותם? אומר, תבדקו ותראו מה הארץ השמנה היא, אם רזה, אם היא ארץ מובחרת, שהיא עושה פירות, אם היא רזה, היש בעץ עם עין, מה זה? מה זה השאלה הזו? אז רש"י מביא, אם יש בה אדם כשר שיגן עליהם בזכותו. אז זה לא רק שאלה לבדוק בנוגע לאילנות, לעצים, אם יש בה עץ עם עין. משה רבנו מרמז להם, למרגלים, שיש כאן עוד כוונה מכוונת, עוד עומק בדבר. תבדקו ותראו אם יש שם אחד כשר,
שיש לו זכות להגן עליהם, על אנשי הארץ. אז זה תבדקו. אז למדנו מפה שעץ אין פירושו רק כפשוטו אילן ומים הפירות שלו, אלא כמו שרש"י מביא, ההגדרה של עץ זה אדם כשר, צדיק, שיש בכוחו להגן על כל אנשי המקום. באמת יש דרוש נפלא בספר הזוהר, לא כאן, פרשת בלק, אבל אני מביא אותו כאן. שם הזוהר הקדוש, תשלום הדברים למה שכתוב פה, שצריכים אנחנו לדעת את זה בפרט בזמן שלנו. בסוף פרשת שופטים, ספר דברים, פרק כ', כתוב שם הלכה, הלכה בהלכות מלחמה. כי תצור על עיר ימים רבים, עושים מצור, עושים לכבוש איזה עיר, והעיר מבוצרת, יש חומה מסביבה, אז עושים מצור, סוגרים את העיר מכל הצדדים, לא יהיה להם מים, לא יהיה להם אכילה, יהיה שם רעב, יקנעו, עושים מצור. כי תצור על עיר ימים רבים, לא יום ולא יומיים, ימים רבים, להילחם עליה, עושים פה מלחמה, לתופסה, עושים לכבוש את העיר הזו. אומרת התורה, הזהרה, מה? לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן. אומר, טוב, אני אעשה מצור, אז אני עכשיו אחתוך את כל האילנות פה, כל אילנות הפרי, ולא יהיה להם מה לאכול, וככה נכבוש אותם, ננצח. כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות. סוף סוף זה אילן שנותן פירות, אל תיגע בו. כי האדם עץ השדה לבוא מפניך במצור, וכי העץ הזה הוא אדם שיכול להתחבא ולהסתתר, הוא קבוע בקרקע. הוא לא אילן, הוא לא אדם. אדם יכול לברוח. יכול, אם יש רואה סכנה פה, הוא בורח למקום אחר. הוא יכול לצאת, לברוח מהמצוקה, מהמצור, מהמלחמה. אבל האילן לא, אז אל תיגע בו. אל תיגע בו. טוב, זה הפשט הפסוק, וככה רמב״ם מעתיק להלכה, שאסור לכרות אילני מאכל, אפילו בשעת מלחמה, שאומר, אני בזה אנצח אותם, לא יהיה להם מה לאכול, אני אתגבר על העיר. אל תיגע בו. אל תכרות את עצה. טוב? זה פשט הפסוק. בא הזוהר הקדוש, בפרשת בלק, בדף רש ב', ואומר דרוש ארוך מופלא מאוד על הפסוק הזה, ואני מביא אותו גם כן על מה שראינו פה, אם יש בעץ עם עין. אומר, כמה תבין אינון אורחין ושבילין דאורייתא. בוא תתבונן בתורה הקדושה ותראה כמה מופלא וכמה יקר וכמה נפלא הטובה, התורה שלנו הקדושה. ובכל מילה ומילה יתבע כמה עיתין, בכל פסוק, בכל תיבה שכתוב בחומש, כתוב בתורה הקדושה, יש בה הדרכות, עצות יקרות, נפלאות לכולנו. לכולנו. כמה עיתין, עיתין זה עצה טובה. כמה תבין לבני נשה, כמה טובות אדם יכול להוציא מהפסוקים של התורה הקדושה. כמה מרגליאן, כמה מרגליות, דקמנהרן לכל סתר. אורות גדולים יש בתורה הקדושה, כמו המרגלית המאירה, ככה גם כן התורה הקדושה שלנו. רק אדם צריך להתבונן, לעיין, לפשפש ולמשמש בתורה, ויראה שם הנפלאות בתורת השם. עצות טובות, מרגליות טובות. דלת לך מילה באורייתא, אין לך פסוק אחד, אין לך מילה אחת בתורה. דלת בה כמה בוצינין מנהרין לכל סתר, כמה נרות המאירים באור גדול, אור זורח, לכל צד וצד. הפסוק הזה שהזכרנו, כי תצור על עיר ימים רבים לחם על התופסה וכו', כפשטי, כמו שהסברנו, לפי פשוטו של עניין. אבל כמה איתבי לפו מדרשי, כמה יש כאן עומק לפנים מעומק, לפי דרש הפסוקים הללו, לא רק כפשוטו כמו שאמרנו. ואיתבה חוכמתה עילאה, יש כאן חוכמה עליונה, חוכמה של בורא עולם, להזדהרה למאן דאיצטריך, להזהיר אותנו ולעורר אותנו, שאדם באמת ידע מה לעשות בעולם הזה. זכאה חולקי מאן דאישתדל באורייתא תדיר, אשרה ואשרי חלקו ואשרי נחלתו, הן בעולם הזה הן בחיי הנצח, למי שמשתדל, מי שמתעסק ועוסק בתורה, באורייתא תדיר,
כמאן דשתדל בה, מי שעוסק בתורה, אז מה כתוב עליו? כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה, עומל בתורה יום ולילה, אז מה? מה אומר עליו דוד המלך בחוכמתו בתהילים פרק ראשון, כולם מכירים, והיה כעץ שתול על פלגי מים. עוד פעם חוזר לנו פה היסוד הזה, עץ. דוד המלך ממשיל אותו לעץ שהוא שתול על פלגי מים. המאי דה סמיך לדה, מה נכנס פה העץ על תורתו יהגה יומם ולילה, פתאום אתה ממשיל אותו לעץ, לא מצא למשהו אחר, מה זה? אלא מאן דשתדל באורייתא יומם וליליה, מי שבאמת משתדל, עוסק בתורה כל זמן פנוי, משעבד לתורה הן ביום הן בלילה, לא להווה כעי יבשה, הוא לא כמו עץ יבש, אין בו שום טעם ושום ריח, עץ יבש מה הוא שווה? כלום. אלא כעץ שתול על פלגי מים, באילן עצמו שהוא שתול, תראה כמה מעלות טובות יש בו, אית בשרשין ואית בקליפין, יש בו שורשים, יש בו הקליפה, גם קליפת העץ חשובה, הרבה רפואות עושים מזה, אית במוחה, מוח האילן, אית בענפין, מהענפים של האילן, אית בטרפין, העלים של האילן, אית בפרחין, הפרח עם הריח הטוב, אית באבה, יש בפירות, יש פירות אילן שאדם אוכל סס ושמח, שבעה מינים יש באילן, כמו שהזוהר מנה אותם, וכך מילין דאורייתא, גם כן יש בזה הרבה הרבה ברכה, פשטה דקרא, דרשה, רמז, גימטריה, רזין תמירין, רזין סתימין, מלא מלא בבחינות יש בתורה. לכן ממשיל דוד המלך עליו השלום את העוסק בתורה לעץ השתול על פלגי מים, כמה חביבינו דמשתדלה באורייתא כמי קודשא בריחו. אי אפשר לשער גודל האהבה והחיבה לכל אחד מאיתנו שיושב ועוסק בתורה, משתדל באורייתא, הן ביום הן בלילה, יש לו חיבה יתרה מאת בורא עולם נודעת לו. מה נפקא מינה? פה כתוב דבר נורא, ואפילו בזימנה באותו זמן דדינה טליה בעלמה, יש ימים שם ישמור שהם חלילה שעת סכנה, שעת הדין מתוחה, ואז חלילה חלילה נענשים. יש בגמרא, כידוע בגמרא במנחות דף מ"א, שפגש אותו המלאך את אחד מגדולי המוראים שם, הרב קטינה, ואמר לו, אני רואה שאתה עושה איזה מין עצה שאתה לא הולך עם ציצית, בקיץ אתה לובש סדין, פטור, בחורף אתה לובש סרבלה, גם זה פטור, אז מה יהיה מצווה ציצית? מצווה קדושה, מצווה מרוממת, מקדשת את האדם? אמר לי, עונה לו החכם למלאך, אז אתם עונשים על עשה שהוא לא מחויב? הרי זה לא חייב. אם יש לאדם בגד ויש בבגד ארבע כנפות, אז צריך להטיל בו ציציות ולבוש אותו. אבל אדם שאין לו בגד עם ארבע כנפות, אני אין לי בגד ארבע כנפות, אז מה, אני חייב עכשיו ללכת להביא ציצית? אני לא חייב. אז אתם עונשים על עסק כזה? בשלמה, אם אדם אוכל, לא אומר ברכת המזון, אני מבין, זה עסק מחויב, אכלת, תגיד תודה. בשלמה, תפילה, אני מבין, אדם צריך פל כל יום. קריאת שמע, זה חיוב, תפילין, זה חיוב יום יום. אבל ציצית זה רק אם יש לו, אם יש בגד של ארבע כנפות, ואתה לובש את הבגד, אז תעשה בו ציציות. אבל אם אין לך בגד, אז אין לי בגד, אז אני לא חייב. אז אנשים על הסק הזה שהוא לא מחויב, ככה שאל אותו. אמר לאין, בעידנא דריתחא, אנשינן על עשה. אתה צודק, זה לא עשה שאדם מחויב, אלא צריך להכניס את עצמו לחיוב הזה, לחבב את המצווה. אבל חס ושלום, חס ושלום, עידנא דריתחא, שעת הדין, מתוחה, אז גם מענישים על עשה כזה שהאדם לא מחויב, אלא היה צריך לחפש ולהכניס אותו לחיוב שלו, להתחייב במצווה הזו. מה זה עידנא דריתחא? אז יש אומרים, חס ושלום, שיש מגפה. זה נקרא עידנא דריתחא, כמו הגמרא בבבא קמא בדף סמך, על רב השם. ויש מפרשים, עידנא דריתחא כמדומני הגאון דווילנה בפירושו למשלי מפרש, עידנא דריתחא, כשמענישים אותו על הלווין. לפעמים אדם עובר בלאו, לא נזהר בממונו, עובר בלאו דגזלה, בלאו דגנבה, בלאו דחמאס, בלאו דריבית, בלאו דעונה, בממון יש הרבה הרבה צרות. אז מענישים אותו עכשיו על הלווין. רגע, אומרים רגע, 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 יש חשבון איתו. רק על הלווין, גם על העשין, שאפילו שהוא לא מחויב, זה עידנא דריתחא.
יש מפרשים יתנדריתך, כמו שאומרת הגמרא בברכות, מתי אז יתנדריתך? בשעה שהחמה זורחת. וכל מלכי ארץ יוצאים ומשתחווים לחמה. עדיין דאבוננו הרב יש עבודה כזה, עבודה זרה כזו, עדיין בעולם קיימת. במזרח הרחוק שמעתי. אז יתנדריתך, אז יש שעת חלילה, שעת הדין מתוחה, מענישים גם על זה. נורא נוראות. ואנחנו לא רואים את זה, דאבוננו הרב, כל מה שקורה. כל התאונות דרכים, אין לך היום חלילה חלילה שאין בו את הדבר הזה. יש הרבה צרות בכלל ישראל. אותם אלו שהגיעו לפרקם, שצריכים להתחתן, ויש עיכובים, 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 וזה לא מובן בכלל. אלפים אלפים, אנשים, בחורים, בחורות, שהם באמת הגיעו לפרקם, כבר הגיעו, ופתאום תקעו העסק. מה זה? זה גזרה נוראה. זה היצרה, הוא לוחם פה בכל הזאת העצומות. למה? כי אין בן דוד בא עד שיכלו נשמות מן הגוף. אז הוא עושה את זה. הוא עושה את זה, הוא מפחד, התחתנו, יבואו ילדים לעולם, בנים ובנות, אז הוא כבר אבוד, אז הוא מעכב. לפעמים אתה לא מבין, הכל מתאים, הכל בסדר וזה תקוע. על הגזרה הזו צריכים לבכות ימים ולילה, אני כל הזמן שומע, זה צריך שידוך, זה צריך שידוך, נורא נראות, הלב נקרע. אני לא תגיד שיש איזה בעיה, איזה חיסרון. הכל בסדר, ואנחנו שותקים, איך ייתכן? כל אחד צריך כל יום לבכות על הדבר הזה, לעורר רחמי שמיים, אז אין לך, יש לך התנדרית כמו הדבר הזה, כמו הזמן הזה, זה נורא נראות. פרט שאנחנו ערב הגאולה ויש את החשבון הזה של ניקוי, אז יש כל מיני בעיות. מי ינצל? אומר לך הזוהר, בוא תשמע, בוא תשמע. כמה חביבין אינון דמשתד לבאורייתא כמקודשא בריך הוא, דאפילו בזימנא דדיני עתליא. יש זמן, אמרנו, אינא דריתחא. יש זמן כזה, דין עתליא בעלמא. ויתייב רשו למחבלה לחבלה, ניתנה רשות למחבל, לחבל חלילה, חלילה, חלילה. שמדבר ישמור את עמו יעשה מכל דבר רע, קודשא בריך הוא פקיד עלי, קודש ברוך הוא מזהיר אותו, פוקד עליו, תשגיח. מה? בזה שעוסק בתורה, אין לך רשות לגוע. על אינון דקמשתדלה באורייתא, הם נתירין, הם שמורים ונזהרים שלא יגעו בהם לרעה. אחי אמר לקודשא בריך הוא לאותו מחבל, כי תצור על העיר, עכשיו תראה איך דורש הזוהר את הפסוק הזה, הפלא ופלא. כי תצור על עיר, אתה עושה מצור, אתה עושה מלחמה, אתה בא לחבל. למה? בגין דחוויו סגיעין, הם עשו, העיר הזו עשתה הרבה עובנות. חטאן לקמאי, חטאו לפני בורא עולם. והתחייבו בדינה, והם המצב שלהם ביש, עומדים עכשיו במצב של מלחמה. יש רשות למחבל. אז מה? אני מזהיר אותך, אני מזהיר אותך. אפילו מחזה שלום יש מגפה. דבר, חלילה חלילה, דבר במטה, וכבר כמה ימים קורה הזה, דבר זה לאו דווקא, יש גם אסונות אחרים, כמו שאמרנו, תאונות דרכים וכיוצא בזה, השם ישמור. תא אף קדלך על בני ביתי, אני מזהיר אותך, על בני הבית שלי. לא תשחית את עצה, שלא יהיה לך רשות לפגוע ולהיגוע בעץ. מי זה העץ? דא תלמיד חכם. וכך אומרת הגמרא בתענית בדף זין, כך הגמרא דורשת, כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות, אם תלמיד חכם הגון הוא, ממנו תאכל. בעץ אין לך רשות לגוע, שלא תעיז. דע תלמיד חכם, דאי הוא במטה, הוא בעיר, כמו אילנה, כמו אילן, ולא סתם אילן, אילנה דחיה, אילנה דיהיב איבין, זה אילן שנותן פירות, התלמיד חכם. אומרת הגמרא במסכת תענית שם דווקא כמה מקומות שזה אגונה מגנה ואצוי למצה לכל העיר כשיש תלמיד חכם אחד כמו שאומרת הגמרא היה דבר, היה מגפה, היה שריפה אבל בעירו של רב זה לא פגע ולא נגע אומרת הגמרא רב כוחו גדול, המורה רב כוחו גדול עוד יותר יש שם בעלי צדקות, בעלי חסדים אז אתה רואה מה זה כוחו של תלמיד חכם מזהיר אותו ברי עולם, לא תיגע דייב עצה, הוא נקרא עץ, למה נקרא עץ? דייב עצה לעיר להשתזבה מן דינה, הוא הרי המלמד, הוא המדריך, הוא המחנך, הוא נותן עצות אמיתיות, עצות של תורה לאנשי העיר, איך להינצל מהדין הזה מעין הדריתך. או לפלון ארחה די יחון בה, הוא מלמד אותם את הדרך הנכונה, המסילה עולה בית אל, המסילה שעושה אותנו עבדי המקום ברוך הוא. לכן לא תשחית את עצה, את אותו אחד שהוא העץ, שהוא נותן עצות טובות לבית ישראל, לנדוח עליו גרזן, לנדחה עלי דינה, ולא להושיט עליו חרב מלאתה, לא, כי ממנו תאכל, ופה הזוהר שואל שאלה נכונה, ממנו תאכל, וכי המחבל אוכל ממנו? לא, אלא ממנו תאכל בורא עולם, דהו תינרא תקיפה, הוא הסלע החזק, שממנו יוצאים הכל, תאובתא לרוח קודשך, דלת הנאה,
אין שום הנאה ותאובתה ותאווה, תאווה קשרה לרוח קודשה בי אלמה, אלא אורייתא, זה התאווה כביכול שהקדוש ברוך הוא מתאווה אליה, כמו שאומר הספרה, מגיד שהקדוש ברוך הוא מתאווה שנהיה עמלים בתורה, הספרה בתחילת בחוקותיי. יש תאווה כלפי שמיה, הנאה ותאובתה שאנחנו נעסוק בתורה, אי הוא מפרנס לה, אותו העץ התלמיד חכם מפרנס, ויהיב מזונה בי אלמה, ויתיר מכל קורבנים דעלמה, ההנאה, הרווח, המעלה, היא יותר מכל הקורבנות שמקריבים לפני בורא עולם. קורבנות זה דבר גדול, זה עושה נחת רוח, זה עמוד שמעמיד את העולם, שלושה דברים העולם עומד, אחד מהם זה עבודה, קורבנות, היום אין לנו בית מקדש, שבוכו יבנו אותו במהרה, אז צריכים אנחנו בעמוד התפילה ליחד, תפילה, תשמע פרים שפתנו. אז אומר לך שעמוד התורה, שאדם עוסק בתורה, יש לה נחת בשמיים יותר מכל קורבנים דעלמה. ומיום עד התחרב במקדשה, מיום החורבן דבוננו הרב, כבר 1900 שנה ויותר, בטלו קורבנים, אין קורבנות. לטלה לקודשה בריחו, את הנחת, את השעשוע, את העונג, אלא עינון מילין דאורייתא, שאנחנו יושבים עוסקים בתורה, אדם בא לשיעור, אדם פותח ספר, לומד מה שלומד, חומש, משנה, גמרא, הלכה, מוסר, זוהר, הכל זה נחת רוח גדול בשמיים, זה הנחת שצריכים אנחנו לעשות לבורא. ואורייתא דתחדש בפומי, גם חידושי תורה שאדם מחדש, לכן ממנו תאכל, משבחו אוכל ממנו, אותו לא תכרות, הוה זהיר בי, דלא תקרב בי, אל תתקרב בכלל אל אחד כזה, כי האדם עץ השדה, די יתקרא אדם, זה העץ, אילנה דחיה, אילנה רב רבה ותקריף, שדה אשר ברכו השם, ועוד פה מעריך הזוהר על המעלה של התלמיד חכם, שהוא נקרא עץ ונקרא עצה, שהוא מחזיר אותם בתשובה, נותן להם את העצות, לכן הוא התנר התקיפה, הוא האילן, הוא הצלע החזק, הצור החלמיש, שבכוח התורה שלו, מציל את כולם. זה מה שכתוב פה, יש בעץ, יש בה את האדם הזה, הקשר, זה משה רבנו דואג, שמה יש להם איזה צדיק, יש להם גם כן עץ כזה, וראינו שאם יש עץ אחד, הוא יכול להיות אגונה מגנה ואצילה מצלה. כמה זה מחייב את כולנו, כמה זה מחייב את כולנו להתאמץ ולהיות בדבר הזה, וזכותו אין לשער, אין לשער, כל מה שמתגלגל מכוחו, ההגנה וההצלה והישועה והעצות הטובות לבית ישראל, אשרה ואשר חלקו. אין מי שיכול לתאר, לספר גודל רוממותו, כמו שמראה שם הזוהר בדף רשבית. אז זה כאן מה שלמדנו, שמשה רבנו מסתכל ובוחן ואומר למרגלים, תראו אם יש שם איזה אדם צדיק, אם יש שם אדם כשר, שהוא יכול להגן בזכותו, שלא נוכל אנחנו להיכנס לארץ ישראל, מפליא לעשות פלא פלאות, מה כוחו של אדם אחד. זה עוד עניין. עכשיו, זה לסיים, אולי כבר דיברנו על זה בזמנו, אבל טוב לחזור על זה. פלאות, ראינו בזוהר הקדוש, כמה הוא אומר, קראנו עכשיו, מה זה מילה דאורייתא, מה זה אות אחת, מה זה תיבה אחת בתורה, כמה עומק לפני מעומק, כמה חידושים, כמה גילויים, מה שאין הפה יכול לתאר. מה זה שייך לפה? הנה. אז קראנו עכשיו, שמשה רבנו אומר למרגלים, עלו זה בנגב ועליתם את ההר. אומר רש"י, למה אומר משה רבנו למרגלים שהם יבואו לארץ ישראל דרך הנגב, מהדרום? לא יכלו להיכנס למקום אחר, יכלו לבוא דרך הים, יכלו לבוא דרך המזרח, לא. עלו זה בנגב, אומר התרגום, סקו דה בדרומה, תעלו מצד דרום. טוב, מה יש שם, עלו זה בנגב, מה יש בדרום? אז אומר רש"י, לפי פשוטו, היא הנגב, המדבר שם, הוא הפסולת של ארץ ישראל. זה המקום היותר גרוע שיש בארץ ישראל, מדבר. וכך דרך התגרים, מראים בתחילה את הפסולת, ואחר כך מראים את השבח. תמיד זה כך. דם בא לקנות, אז הוא אומר, יש לך כך וכך, יש לך אורז, יש לך חיטה, יש לך זה. הוא אומר, יש לי. אז הנה, תראה פה, בסק יש. מסתכל שם ורואה, נכון, יש שם, אבל מלא לכלוך, מלא פסולת, מלא גרעינים, מלא שברים. אומר, לא, לא, אני לא רוצה את זה. אני רוצה את השק שממנו אתה לוקח לעצמך בבית. משם אני רוצה. למה? כי כך דרך התגרים. בהתחלה מראים את הדברים הפשוטים והדברים הזולים, עד שהוא מגיע אחר כך ליותר נכבד, יותר חשוב.
אז הוא אומר, עלו זה בנגב, אתם תראו בהתחלה את השממה, מדבר, ואחר כך תראו את המעלה של ארץ ישראל, את כל השבחים שיש בה וכו', לכן דרך הנגב. אז זה הדרגה היותר נמוכה, זה פשוטו של מקרא. אם היו שואלים אותנו, מה אתה אומר בפסוק הזה? תגיד חידוש. מה אני יכול להגיד לך חידוש? אני אקרא לך את רש"י, מה אתה רוצה ממני? מה אני יכול להגיד חידוש? עלו זה בנגב. כתוב, משה רבנו אומר למגולים, תבואו מדרך דרום, מארץ ישראל ומהנגב. מה אתה רוצה? מה אני יכול להגיד חידוש פה? אין לי שום חידושים. טוב. אז בואו תראו. הגאון רב חיים וולוז'ינר זצ"ל, ששבוע שעבר, ביום חמישי, היה יום הילול הדילי, הוא נפטר בי"ד סיוון בשנת תקפ"א, לפני 196 שנה, כמעט 200 שנה. הוא כתב הקדמה לספרא דצניעותא עם פירוש הגר"א. מה פירוש? רבו הגאון דווילנה כתב על ספרא דצניעותא. ספרא דצניעותא זה חלק מחלקי הזוהר הקדוש. זה בזוהר אולי 5-7 דפים, אבל הקדמונים אמרו שזה כמו המשנה והגמרא שיש לנו בתלמוד הבבלי. יש משנה, ואחר כך באה הגמרא, מבארת כל פסקה ופסקה במשנה, מקשה, מתרצה, מבארת מה זה כתוב, למה זה כתוב וכו' וכו'. משנה ותלמוד, ככה הספרה והזוהר, הספרא דצניעותא והזוהר הקדוש. הספרא דצניעותא זה המשנה של הזוהר, שם נמצאים כל הסודות, בקיצור דקיצור דקיצור, כמו המשניות, כל המעמקים של סתרי תורה מונחים בה, והזוהר בא, לוקח מפסקה, מבאר אותה בהרבה מקומות. ועל זה יש ביאור מופלא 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 של הגאון דווילנה, מה שהוא כתב. הגאון עד גיל 40 כתב חידושים, מגיל 40 ואילך הפסיק לכתוב, היה לו כמו נהרות של חוכמה ולא יכל להעלות אותם על גבי הכתב, כמו שהוא בא בעליות אליהו, וכתב ביאור כמעט מילה במילה, מבאר את כל המעמקים הנוראים שיש בספרא דצניעותא, מה שאמרנו, אותו מאמר בזוהר הקדוש. ועל זה, כשהדפיסו את זה, ביקשו מהגאון רב חיים וולוז'ין, שהיה תלמידו הוותיק של הגאון דווילנה, לכתוב הקדמה. הוא כותב הקדמה ומתאר כטיפה מן הים, ואפילו פחות מטיפה מן הים, מי זה רבו הגאון דווילנה. ועל הפסוק הזה יש לנו, עלו זה בנגב, יש כאן פסקה מופלאה, ייתכן שקראנו את זה בשנים שעברו, אבל מפליא לעשות וטוב לחזור על זה בכל יום ביום, לראות מה זה תורה, כמו שראינו בזוהר, כמה מפליג בתורה. התבונן נפלאות אחת מהנה, כך הוא כותב בהקדמה לספר דצניעותא. פעם אחת ביום ראשון של פסח, יום ראשון, יום טוב ראשון של פסח, הוויית וגבי היו יושבים לפני הגאון דווילנה, רבי אליהו מווילנה זצ"ל, שני תלמידים מתלמודיו החשובים. היו לו כל התלמידים שלו מופלגים, אריות בתורה, מה שאין פה יכול לתאר. הבנים של הגר"א בהקדמה לאור החיים, אל ביאור הגר"א אור החיים, כותבים קצת עליהם פלאות מהתלמידים שלו, פלאות. וישבו לפניו ביום ראשון של חג הפסח שני תלמידים, ואשר היו יודעים את דרכו בקודש בהפלגת שמחתו בחדוות השם מעוזו, אשר, תודה רבה, תודה רבה, אשר היה שש ושמח ביום טוב כמצווה עלינו. קשה לתאר את גודל השמחה במצוות שהיה לגאון דווילנה זצ"ל בקיום המצוות, אי אפשר לשער. יש עדויות שכותבים עליו התלמידים, איך בימים טובים, איך בשמחת תורה היה עלז ושמח, מה שאין הפה יכול לתאר. כל היום כולו, כל היום כולו, בשמחה אמיתית, שמחה של מצווה, מפליא לעשות. ביום טוב, שיש מצווה, שמחת יום טוב, היה שמח ביותר בהפלגה. כך הוא אומר, בהפלגת שמחתו וחדוות השם מעוזו, אשר היה שש ושמח ביום טוב להפליא, משהו יוצא מגדר הרגיל, בשמחה של מצווה. ואז שני התלמידים שישבו לפניו ראו שאין שמחתו במילואה. היום הזה, יום טוב ראשון של פסח, יום טוב דאורייתא, ראו שהוא שמח, אבל לא כמנהגו בכל השנים, בהפלגה של שמחה, במפליא לעשות, הוא שמח אבל לא כל כך כהרגלו. קרה משהו, הוא פחות שמח משאר הימים. ושאלו את פיו הקדוש על זה,
אמרו לו, רבנו הגדול, אנחנו שמים לב ורואים שהפעם השמחה שלך היא לא בשלמות, בהפלגה, כבשאר הימים. כנראה קרה משהו, יש איזו סיבה לדבר. אז מה זה? שאלו אותו. ולא רצה להשיב. הגאון שתק, לא ענה להם. והפצירו בו מאוד. עוד פעם, עוד פעם, סוף סוף רצו להוציא את הצער הזה. למה הוא לא כל כך שמח? ולא יכל להתאפק. הגאון דווילנה זצ"ל לא יכל להתאפק. אמר, מוכרח אני לגלות לכם, אני מוכרח לגלות לכם, מה שאין דרכי מעולם לגלות, פעם אני מוכרח לגלות, ולמה אני מגלה לכם, מה הסיבה? לקיים מה שאמרו רבותינו, דאגה בלב איש, ישיחנה לאחרים. רבותינו אמרו לנו שככה צריך להיות, אם יש לאדם איזו דאגה בליבו, יכול לשיח את זה לאחרים. אם רבותינו אמרו, אני מקיים דבריהם. בלי זה לא הייתי מגלה לכם מאומה, הכל היה נסתר בליבי. אבל אחרי שרבותינו אמרו שאם יש דאגה בליבו של אדם ישיחנה לאחרים, אז אני לכן מספר לכם, אתם מפצירים בי כל כך, אספר לכם למה היום הזה, יום טוב דה פסח, אני לא כל כך בשמחה כמו בשאר הימים. כי בזה הלילה בא אליי אליהו הנביא זכור לטוב. ואומר הרב חיים וולוז'ין בסוגריים, כך אמרו שהיה אליהו, או אפשר אחד ממטיבת העילאה, לא אליהו אבל מישהו אחר. אליהו, אם לא אליהו אז גבריאל או מיכאל, או אנחנו לא יודעים איזה שרפי מעלה, איזה ערילים מתרשישים שבאו לגאון באותו לילה. וגילו לי עניינים וחידושים נוראים, אין חקר, תקשיב, חידושים נוראים, אין חקר, אי אפשר לרדת לעומקם, אין חקר. בשם י' ב', יש שם קודש, י' ב' אותיות, רש"י במסכת קידושין אומר, איני יודע מהו, אם רש"י לא יודע מה אני יכול להגיד. שם קדוש, י' ב' אותיות, כך כתוב, גילו לו לגאון דווילנה חידושים נוראים בשם הזה, על הפסוק, עלו זה בנגב. אי ריבון עולמים, איפה יש עלו זה בנגב, שם י' ב'? תגיד לי, זה בגימטריה כמה יוצא? 12, שם י' ב', אז יש פה איזה שייכות, ואני לא יודע כלום, לא יכול לומר מאומה, אבל בפסוק הזה גילו לו חידושים נוראים, נשגבים, אין חקר, על, באור הפסוק הזה. ובעומדי בבוקר, מרוב הפלגת השמחה, שנתגלו לו כאלה גילויים אדירים, עצומים, נוראים, נשגבים, בפסוק הזה, עלו זה בנגב, לא יכלתי להתאפק, מגודל השמחה שכזה חידושים נפלאים, אין חקר, נתגלו לי, והרהרתי בהם קודם ברכות התורה. שומע? היה צריך לברך בקודם ברכות התורה, אבל הרהרתי בהם. אז מה יש בזה? תהרהר, הלוואי שאנחנו נהרהר בדברי תורה קודם ברכות התורה. הייתי שש ושמח כל ימי. מרן עליו השלום שחנוך ערוך כותב שמותר, הרהור מותר, קודם ברכות התורה. אם זה רק בהרהור, אם הוא לא מוציא בפיו, מותר. אבל הגאון דווילנה בשיטתו, שם כותב בביאור הגר"א, לא, שגם הרהור בדברי תורה אסור קודם ברכות התורה. דבר ראשון, תברך על התורה, אחרי זה תשב, תלמד, תהרהר בתורה כמה שאתה רוצה. אבל להרהר גם כן אסור קודם ברכות התורה, זה שיטתו. לפי שיטתו הנקייה בשולחן ערוך, שהרהור בדברי תורה אסור קודם ברכות התורה. אבל הגאון היה אנוס, הגאון דווילנה אומר, לא יכלתי להתאפק מעוצם השמחה שגילו לי כאלה גילויים, והרהרתי קודם ברכות התורה. שומע? אז מה קרה? ונענשתי, אי ריבון העולמים, טוב, מה העונש מגיע? נענשתי שתכף נתעלמו ממני ואינם. כל אותם חידושים איומים ונוראים ונפלאים ונשגבים, שגילו לו חידושים נוראים אין חקר, בשם י' ב' על פסוק עלו זה בנגב, נתעלמו ממנו. לכן השמחה שלי היא לא שלמה ביום הזה. שאלתם אותי למה אני ביום הזה, יום טוב, זה פסח, אין לי את השמחה הגדולה כמו שיש לי בכל השנים, איך כזה אוצר יקר, כזה מטמון פלא, שגילו לי כאלה חידושי תורה נשגבים, נעלמים, אין חקר, וקרה מה שקרה, ואיבדתי אותם, התעלמו ממני ואינם, אז איך אני לא אעצב, איך אני, לכן השמחה שלי היא לא במילואה, הפסדתי כזה אוצר ענק, אוצר של תורה.
אתם שומעים? על מה אדם נענש? זה עצמו מוסר השכל גדול ונורא. והתלמידים ניחמו אותו וברכו אותו. אמרו לו, השם יתברך יחזיר לרבנו את עבדתו. אנחנו עכשיו מבינים שהרב ירהר בדברי תורה, קודם ברכות התורה, איזה עוון, כן? ולכן נתעלמו ממנו החידושים הללו, אבל אנחנו תלמידים אמנם, אבל מברכים את כבוד רבנו הגדול, שבעזרת השם, השם יתברך, יחזיר לו את עבדתו. והנה אחר זמן, עבר זמן, שאל אותו אחד מהתלמידים, שהיה מהמקורבים שאמרנו מקודם, האם כבר החזירו לו את עבדתו, כבוד הרב? עבר זמן, החזירו לך מהשמיים את הגילויים הנוראים הללו, עניינים וחידושים נוראים מן חקר בשם י' ב' על הפסוק עלו זה בנגב? אמר להם, כן, ברוך השם, נתגלו לי שנית, ופה כתוב שורה שאני יכול לפרש אותה, והם כף ב' 160 אופנים בפסוק הזה. עלו זה בנגב. כמה זה כף ב' 160 אופנים? תעשה חשבון. 2,260 ביאורים על הפסוק הזה, עלו זה בנגב. אתה שומע? מה זה תורה? 2,000 כף ב' אופנים, כך הוא אומר, כף ב' 160 אופנים, 2,260 ביאורים בעומק הפסוק הזה, ועלו זה בנגב. ואני הקטן אפילו אחד לא יודע, אתה מבין? אז תבין מה זה תורה, תבין מה זה עומקים, תבין מה זה מה שראינו בזוהר, כמה התורה. אומרים בשם הגר"א, כמדומני מובא בכל אליהו, בדרת אליהו, שהוא ביאר את הפסוק בספר איוב. ארוכה מארץ מידה, ורחבה מני ים. על מה זה נאמר? על התורה הקדושה. אז אומר, לא כמו שאנחנו מבינים, שהתורה היא ארוכה מארץ ורחבה מני ים. אומר, לא זה הפירוש. ארוכה מידה. מה פירוש? ארוכה מארץ מידה. אומר, מידה זה הכלי מדידה של תורה. אומר בדרך משל, פעם אמרנו את זה. למשל, יש כלי מידה, יש תלמיד. תלמיד שהוא צריך בשביל המחברת שלו מידה, סרגל. אז מה הוא לוקח? הוא לוקח סרגל, 10-20 סנטימטר, הוא לא צריך יותר מזה. למה? זה מספיק לו למה שהוא צריך, לסרטט, לכתוב. זה די לו המידה הזו. אבל יש אחד, חיית, שהוא צריך למדוד חליפות, כן? אז הוא לוקח סרגל של 20 סנטימטר ובזה מודד את הבד, מה פתאום? הוא צריך את כלי המידה שלו, יש לו את המטר הזה, שהוא בזה הוא מודד את הבגד. יש אחד שהוא מודד דרכים, אם ראיתם, עומדים שניים, יש אחד עם משקפת כזו ואחד כזה וצועקים אחד על השני וכך הם מודדים את הקילומטרים. תגיד לו תיקח סרגל, הוא אומר מה אתה נורמלי? אני מסרגל למדוד את כל המטרים האלה, את כל הקילומטרים האלה. תיקח מידה של קבלן, יש קבלן שבונה בית, יש לו מידה כזו, לוחץ ומפחיד את כל האנשים, אתה מבין? תיקח את זה, אומר לך, מה אתה חולם? אני מודד בו קילומטרים, אני צריך את כלי המידה שלי, זה הכלי המידה שלי, שאני יכול עם המשקפת וכו' וכו', בזה אני מודד. יפה. למה? כי לפי גודל הדבר, כך צריך את כלי המידה המתאים לו. אם למחברת מתאים סרגל, ולחיית מתאים לו המטר שלו, אבל כשמודדים ממרחקים, אז צריכים את כלי המידה שלו. אומר הגאון דה וילנה זצ"ל, זה מה שאומר הפסוק, ארוכה מארץ מידה, הכלי מידה של תורה הוא ארוך מארץ, הוא רחב מן הים. לא התורה עצמה, התורה עצמה זה בלי חקר, בלי גבול, בלי שיעור, בלי תכלית, בלי קץ, אנחנו לא יכולים לשער בכלל. אם על הפסוק הזה עלו זה בנגב, 2,260 אופנים נתגלו לו. אבל מה נגיד אנחנו? אז מה בשמע ישראל? מה נגיד בשאר הפסוקים? אנחנו אומרים, מה יש בפסוק הזה? עלו זה בנגב, תלכו מהדרום, מחזק וברוך, מה אתה רוצה? אז תבין מה זה תורה, תבין מה זה מעמקים, מה זה אין חקר. ברוך השם השיב להם, נתגלו לי שנית, והם כף ב' 160 אופנים. ובאשר ידעתי מפני מה נתעלמו ממני, כמו שאני יודע את הסיבה, כמו שהוא אמר, שזה היה העונש, השם ישמור, על מה? שירהר, קודם דברי ברכות התורה, ירהר בביאורים הללו. כך אני יודע. מפני מה נתגלו לי שנית? ופה יש עוד משפט נורא ואיום, נורא ואיום. ואמר לתלמיד,
שבאופן אחד, מהלך אחד, דרך אחד מכל 2260 אופנים, אני יודע כוחות כל הבריות וכל עבר ועבר מה עניינו. זה באופן אחד מאותם, באופן אחד מאותם 2260 אופנים, כבר אני יודע כוחות כל הבריות וכל עבר ועבר מה עניינו. מה נגיד ומה נאמר, מה נדבר. הדברים האלה מדהימים לאין שיעור, לאין קץ, לאין תכלית. תראה מה זה תורה, כמה אדם צריך לטרוח ולעמול בה, וזה האגונה מגנה וזה הצולה מצלה, זה העץ שמגן על כולנו, ואפילו חז ושלום, חז ושלום, שמשמור את עמו ישראל מכל דבר, אפילו בעידנא דריתחא, אפילו בשעת הדין, אנחנו זקוקים לזה, יבין כל אחד מאיתנו כמה הוא יכול להיות באמת ההגנה עצומה לבית ישראל, שישתדל להשתדל באורייתא יומם וליליה. זה עוד מוסר השכל מהפרשה, אמרנו כמה עניינים על המידות הטובות ומידת הגאווה ומה זה, מה זה הכוחו של העץ, ועכשיו אנחנו רואים מה זה, כמה התורה עמוקה מארץ, הרחבה מן ים, ארוכה מארץ מידה. אז באמת להתאמץ ולהשתדל כל אחד מאיתנו להתחזק, בפרט שעכשיו אנחנו מתקרבים לימים נוראים, לא לשכוח להתחזק בלימוד התורה, שזה ההגנה וההצלה. השם יהיה בעזרנו, יזכה כולנו לגאולה שלמה, בשורות טובות, שעות ונחמות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. כל טוב, בשורות טובות בריא עולם.